תסתכלו, הוא עכשיו משחק, תירשמו לערוץ, שימו לייק אם אתם יכולים. לא בטוח שאתם תרצו, אבל לא חייב. עכשיו תסתכלו. הוא הולך שלא יראו בו, הוא רוצה שלא יראו בו, אז הוא הולך. הוא כאילו הולך. אמרנו לך קטשופ, אין סכנה. עכשיו, כן, זה התחיל דוב ראשון, עכשיו הוא נהרג, הרגו אותו. הוא לוחץ שם, כן, עכשיו הוא הולך. כאילו, זה הוא רואה, כאילו, מראה לכולם שהוא הולך להרוג את כולם. כאילו, זה משחק כיף, קוראים לזה קמבוגאי, רבים וסטאב. מי שנרשם לערוץ מקבל ממני תגובה של יהלומי בבלוסטרס, הבנתם? עכשיו תירשמו לערוץ ותנו לייק עוקב. מי שלא רוצה שלא חייב, אבל אני מציע. מי שרוצה שלא